אז אנחנו הגענו לפסוק ט' ז', ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוקייך אלוקי, באשר תמותי אמות, ושם אקבר, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. הפסוק הזה בעצם מגיע אחרי הבחינה הקשה שעושה נעמי לרות. מתחיל עם רות ואורפה, אומרת להם שוב נא בנותיי, שלוש פעמים, ואחרי זה אורפה עוזבת, ותישק אורפה לחמותה, ורות דבקה בה, ורות נשארת לבדה, והיא עדיין נאמנת לחמות, לנעמי. ואומרת רות לנעמי, אל תפגעי בי. מה זה אל תפגעי בי? אז פגיעה בלשון הקודש זה לשון תפילה. כמו שכתוב אצל יעקב אבינו, ויפגע במקום וילן שם, ויפגע במקום הוא יתפלל. תיקן יעקב תפילת ערבית. אבל כאן גם כן המשמעות הפשוטה של אל תפגעי בי. ואת אומרת, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך. אם את רוצה שאני אחזור למואב, זה ממש את פוגעת בי. כי אני רוצה להיות יהודייה, אני רוצה לזכות לדבר הגדול הזה. ולהימנע מזה, זה ממש פגיעה, פגיעה אנושה בי. כאל אשר תלכי אלך. אומר המדרש, מה זה כאל אשר תלכי אלך? כיוון ששמעה נעמי כך, התחילה סודרת להלכות גרים. ראתה נעמי שרות מתעקשת לבוא איתה. אמרה, אוקיי, בוא נתחיל את התהליך של הגירות. אמרה לה, ביתי, אין דרכן של בנות ישראל ללכת לבתי תיאטראות ולבתי קרקסאות שלהם. אמרה לה, אל אשר תלכי אלך. היא אומרת לה, אין דרכן של בנות ישראל ללכת לתיאטרונים, לקרקס. היא לא אומרת לה שאסור ללכת. היא אומרת לה, אין דרכן של בנות ישראל ללכת. זאת אומרת, יש מקומות שיש שם בעיות הלכתיות, כמובן שיש אסור ללכת. אבל גם היא אומרת לה, נגיד, יהיה איזה הצגה כשרה, הכל כשר. אין שום איסור. אבל עדיין אין דרכן של בנות ישראל ללכת. והדבר הזה הוא מאוד תמוע. אישה באה להתגייר. לכאורה צריך להתחיל לסדר לה את ההלכות החשובות, הדברים העיקריים ביהדות. וכאן, עם מה מתחילים? מתחילים דווקא עם הדבר כביכול היותר תפל, היותר פשוט. או אפילו זה לא אסור. זאת אומרת, אם זה מקומות שאסור ללכת לשם, כי יש שם בעיות הלכתיות, לא דיברנו. אז יש איסור כזה, איסור אחר. כאן לא מדובר על איסורים, פה מדובר אין דרכן, זאת אומרת, גם אם אין שום איסור, אבל עדיין אין הדרך. מה, זה הפתיחה להלכות גירות? אבל כאן בעצם המשמעות היא מאוד מאוד פשוטה. יהדות בשונה מדתות אחרות, המצוות זה לא דברים טכניים, יש את החיים שלי, ויש את בורא עולם, ויש לי חובות כלפיו. אז אני עושה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, סיימתי, עכשיו אני פנוי לעסוק בענייניי. יהדות זה לא ככה. ביהדות זה קיים חיינו ואורך ימינו. היהדות היא הווי, היא כל החיים. המצוות זה לא דברים טכניים שצריכים לעשות ולסמן וי ושלום. לא. זה יותר מזה, היהדות כל כולה זה חווייתיות בכל מצווה. אתה חי את בורא עולם, חי אותו בכל רגע ורגע. קיום המצוות, כן, זה לא זבנג וגמרנו. הפוך. זה משהו יותר מזה, זה להעריך, לחיות את זה, להיות שקוע בזה כמה שיותר, כמה שאפשר. כשאנחנו מוצאים אדם שיש לו צורך, כן, ללכת לבתי תיאטראות, בתי קרקסאות, הוא רוצה להסתובב במקומות אחרים, זה מראה שבעצם יש לו איזשהו חסך, יש לו איזשהו חסר חווייתי. זאת אומרת, היהדות לא ממלאה אותו. כשאתה מסתכל, כשהתמונה היא כזאת, כן, שהחווייתיות חסרה, זאת אומרת, לא נכנסנו ליהדות עדיין. אדם שהוא מקיים מצוות, כן, והוא עושה אמת, מקביד, קלה כבחמורה. אבל זה לא חלק מהחיים שלו, הוא לא נהנה מזה. כמי שכפר שאת חייב לעשות, אז הוא עושה מה שצריך. חייבים את זה, חייבים את זה, זה אסור, זה מותר, זה צריך, פדר, הוא עושה מה שצריך. אבל זה לא החיים שלו, תמיד הוא מרק, זהו, עכשיו די, עכשיו יש לי זמן לעצמי. פה, כן, אם אתה מגיע למצב שהקיום התורה במצוות זה משהו כזה כפייתי, וההפך, החיות שלך זה כשאתה לא מקיים תורה במצוות, זה מראה איזשהו משהו, אין דרכן של בנות ישראל, זה לא שאסור, גם איפה שמותר ללכת. זה מותר, אבל אין לה צורך. לבת ישראל כשרה, עולם המצוות הוא עולם עשיר בחווייתיות. החוויה היא מלאה, החוויה היא ממלאה. טוב לה, טוב לה בתוך זה, היא לא מחפשת עוד דברים. החיפוש הוא מראה על איזשהו שגיאה בקונספט.
וזה מה שאומרת לה, אין דרכן של בנות ישראל. תביני, מדובר ביהדות, זה לא שיש בדת המואבית יש מצוות כאלה, בידת היהודית יש מצוות אחרות. זה לא מצוות כאלה או אחרות, אלא זה קונספט שונה לגמרי, זה עולם אחר, זה תפיסה אחרת. זה החיים שלנו. כשאנחנו הולכים לעשות חיים, במובן היהודי זה, זה להיות צמוד לבורא עולם, חוויות רוחניות כל הזמן. אין צורך בדברים אחרים. אין צורך, פשוט אין צורך. כן, אבל זה כל חז"ל, כן? רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. זה זכויות, זה לא חובות. צריך לעשות את זה, צריך את זה, צריך את זה. זה לא דת מזוכיסטית. תרי"ג מצוות זה לא בא להרוג אותנו. ההפך, זה לזכות, זה זכויות. זה דבר של זכות ולא חובה. זה זכויות רבות. ואתה אומר, יש לך עוד משהו? יש לך עוד משהו? כשמישהו בא ואומר למישהו, בוא, אני אתן לך משהו, אפשר אולי עוד אחד? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אם אנחנו מרגישים שהמצוות מכבידות עלינו, יש משהו לא נכון בגישה שלנו בכלל לכל, לכל עולם המצוות. משהו פה תקוע, משהו פה לא נכון. וזה מה שהיא מנסה להסביר לרות. בנביא ישעיהו, אז הוא מביא את דבר השם, ויאמר השם, יען כי ניגש העם הזה. בפיו ובשפתיו כיבדוני. עם ישראל מתנהג יפה. בפיו כיבדוני, מתנהגים כמו שצריך. וליבו רחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אבל בלב, הלב אין קרבה אליי. הם עושים די מצוות, אבל מצוות אנשים מלומדה, כך אמרו לעשות. הוא עושה, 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 לא יודע. משהו עושה, כמו מנהג, מלומד, כמו שמלמדים את השור איך ללכת. הוא לא נהנה ולא סובל. הוא ככה הולך, ככה לימדו אותו. זה לא התפיסה של יהדות. יהדות התפיסה שלה זה, עם הלב. רחמון אלי בבעיה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, לא מחפש את העשייה הטכנית. העשייה הטכנית זה הציפה. דרכה מגיעים אל הלב, אבל הלב, הלב הוא החשוב, לא הדברים האחרים. לכן הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא ועבדה חוכמת חכמה בבינת נבונה ותסתתר. כשהקיום של המצוות שלנו זה קיום שהוא חיצוני, קיום שהוא טכני, חסר הלב, חסרה בינת הלב בתוך הכל קיום המצוות, העונש אומר הקדוש ברוך הוא שיהיה על דבר כזה, זה שהחוכמת החכמים, כן? זאת אומרת, כל החוכמה שיש בתוך עם ישראל מתמעטת. אם אתם לוקחים את המצוות כקטע טכני, אתם תאבדו עוד יותר את הבינה הפנימית שיש לה. אז הדרך להגיע אל הפנים של היהדות זה לחיות אותה, לחיות את ההווי שלה. זה עולם, זה עולם מלא, עולם... אמרה לה, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוקייך אלוקיי. אומר המדרש, התחילה נעמי מפייסת לרות, שתחזור אפי, התחילה להגיד לה, בואי, תחזרי, תחזרי, תראי, נאורפה חזרה, תחזרי גם את. ורות התחילה מתחננת לפניה. בת מלכים אני, בת גדולים אני. אני לא איזה הומלסית. אני הבת של עגלון מלך מואב, יש לי לאן ללכת. ובכל אופן, אני רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, אני רוצה להידבק בשכינה, אני רוצה להידבק בך במשפחתך, אומר לה. ואני מתדבקת במשפחתך, אני הולכת להיות עכשיו יהודיה, בת משפחת אלימלך. סבורה אני שאני קונה שמך בעולם. בתום הרות, איני יכולה לחזור למשפחתי ולסעורה של עבודה זרה של בית אבא. אני לא יכולה, אני עברתי, אני חציתי את הנהר, אני עכשיו רק איתך. ואז התחילה סודרת את כל ההלכות, מה שאמרנו מקודם, ועוד הלכות במדרשים, ובה, התחילה להגיד לה, הלכות שבת, כן, הלכות תחומיני אמרה לה, איפה מותר ללכת בשבת, ואיפה שאסור, אמרה לה, באשר תלכי אלך, אסור לאחד עם הפנויה, כל שכן עם אשת איש, אמרה לה, באשר תליני אלין, אסור לנו עריות, איסורי עריות, יש נשים ש... כן, יש קרבות שאסור לגשת אליהן, עמך עמי, אסור לעבודה זרה, אלוקייך אלוקיי. אמרה לה, יש עונשים, ארבע מיתות בדין, אפילו עונשי מוות יש ביהדות. אמרה לה, באשר תמות ימות. תקבל את זה עצמי. אמרה לה, אפילו אחרי שבתים, יש גם סוגי קבורות שונים. קוברים את אלה, אלה, הרוגי בדין, אוני קברים ליד אנשים רגילים. יש אפילו אחרי שמתים. אמרה לה, ושם מקבר. רות מקבל את הכל. זאת אומרת, מי החיים, איך חיים? קדושת השבת, זה קדושה. לאיפה, כדי לשמור על הקדושה, למי לא מתקרבים, שזה עריות, ייחוד, פנויות, כל הדברים האלה. עבודה זרה, זה לא לפנות אל האלילים, שזה הבסיס של הבסיס. קיצור, תפרה לה את כל המעטפת של היהדות, לא מנתה לה את כל התרי"ג, לא צריכים למנות לגר את כל התרי"ג. את העקרונות, קיבלה. אמרה רות, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. כה יעשה השם, אמרה לה, שיעשה לי כמו שעשה לבעלי. אני מוכנה להיכנס ליהדות אפילו שיקרה לי את העונש החמור שקרה לבעלי. וכה יוסיף, אפילו שיהיה משהו, אפילו שיעניש אותי הקדוש ברוך הוא יותר מאשר את בעלי.
כי המוות יפריד בינינו ובינך. רק המוות יפריד בינינו. בחיים פה אנחנו ביחד. ועל זה אומר המדרש, על פסוק באיוב, קטון וגדול, שם הוא. ההפרשים בין קטן לבין גדול זה שם. מה זה שם ולא פה? אמר רבי סימון, בעולם הזה, לפעמים יש אדם קטן שעושה לעצמו גדול, ויש אדם גדול שבאמת יש לו גדלות, אבל מתייחסים אליו כאילו הוא קטן. אבל בעולם האמת, שם מישהו גדול, אז הוא גדול, ומישהו קטן, הוא קטן, שם אי אפשר להחליף תפקידים. אז היא אמרה לה, רות, בענבה מלאה, אמרה לה, אני קטנה עד גדולה. המוות יפריד ביני ובינך. בעולם הזה אני עוד יכולה לדבוק אלייך. בעולם האמיתי, שם כבר ניפרד, כי את אישה גדולה ואני אישה פשוטה, כך אומרת רות לנעמי. אבל המוות יפריד ביני ובינך, אבל כאן אנחנו יכולים להיות ביחד, אני רוצה ליהנות ממך. כן, זה מפורסם שהחפץ חיים היה אומר לבחורים בישיבת רדין, היה אומר להם שילכו לבעל הלשם, בעל הלשם זה הסבא של הרב אלישיב, זכרונו לברכה. שהוא היה גם שם גר באחת העיירות, הוא היה אומר לבחורים, לכו, סעו ברכבת, דברו איתו בלימוד. אז אמרו לו, מה העניין, מה ללכת וזה? אז אמר להם, תראו, בעולם הזה, בכמה פרוטות אתה קונה כרטיס, אתה יכול ללכת לדבר איתו. אמר להם, תראו, בעולם האמת לא יהיה נגיש, הוא יהיה בעולמות אחרים. כדאי לכם, זו הזדמנות, עכשיו הוא בעולם הזה אפשר. ותראה כי מתאמצתי ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. נעמי רואה שרות מתאמצת, מה זה מתאמצת? היא הרגישה את העייפות שלה, היא יודעת שהיא מצטה את כל הכוחות שלה. נעמי יצרה, זהו עד כאן. עד כאן. הגמרא מספרת על ריש לקיש ורבי יוחנן. ריש לקיש היה, בהתחלה היה בחור ישיבה, אחר כך הוא פרש. יצא, ירד מהדרך, הוא נהיה לראש הליסטים, היה עבריין ידוע. ורבי יוחנן יום אחד רחץ בירדן, שחה שם, רחץ. וריש לקיש בדיוק עבר שם, הוא היה בריון, אז הוא בריצה, הוא בא וקפץ מגדה לגדה, בקפיצה אחת, דילג. אז רבי יוחנן אמר לו, חילך לאורייתא. אמר לו, פשש, מה לאיזה גבר שבגברים. אז היום היינו רואים אחד כזה עושה כזו קפיצה, היינו משמע, אתה קפיצה כזו, וזה קפיצה למשולל, שאתה צריך ישר לאולימפיאדה. אבל לא, רבי יוחנן לא אמר לו אולימפיאדה, אמר לו ישר לבית המדרש, אמר לו אחד כוחות כאלה, זה לבית מדרש. ללמוד תורה צריך הרבה כוח. ריש לקיש לא אהב את המשפט הזה. הוא אמר לו, חילך לאורייתא, ענה לו ריש לקיש, יופייך לנשי. מה זה יופייך לנשי? רבי יוחנן היה אדם מאוד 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 יפה. יפה תואר. כבר אומרת שרבי יוחנן היה מהשרידים של השפיר עדי ירושלים. אנשי ירושלים היו מאוד יפים. בחורבן, הכל הפסיק. העולם ידרדר, פסקו אותה מהפירות. חזרנו עם הרבה דברים שהעולם יורד, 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 יורד. אחד מהדברים זה שגם היהודים נהיו פחות יפים. רבי יוחנן, כמה דורות אחרי החורבן, עדיין היה לו את היופי, משהו מיוחד. שמי, רואים אותו עם שתגים. אז הוא אמר לו, אתה אומר לי, הכוח שלי בשביל התורה? הוא אמר לו, היופי שלך זה בשביל אישה, לא בשביל גבר. אתה היית צריך להיות אישה עם כזה יופי. רבי יוחנן ראה שריש לקיש תופס אותו הנושא של היופי. אז הוא אמר לריש לקיש, אמר לו, תדע לך, יש לי אחות יותר יפה ממני. אם אתה חוזר לישיבה ומשקיע את עצמך, אני מבטיח לך, תתחתן איתה. ריש לקיש אמר לו, ככה? בסדר. קיבל על עצמו. ואז הוא אמר, טוב, אני חוזר בחזרה. הוא בא לקפוץ בחזרה את הירדן, הוא לא הצליח לקפוץ. למה? אז רש"י אומר, קיבל על עצמו עול תורה, כבר תשש כוחו. תורה מתש את כוחו של אדם, עוד לפני שהוא למד, רק קיבל על עצמו. ותראה כי מתאמצת היא. קיבלה על עצמה את עול תורה, רוצה להתגייר, היא נחלשה. ותחדל לדבר אליה. זהו. קיבלה אותה. אמרה לרות, שמה את סבורה שכשם שאחותי מנחת אותך ונדבקה במשפחה אחרת ונושאת ממנה, במואב, ומי שמתחתנת, אנחנו יודעים שהתחלכה לפלישתים, השם ישמור מה יצא מן הגוליית. שכך אני עושה ויראה לי כאשר הראה לה, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. כיוון שראתה נעמי שקיבלה והטריחה עליה בבחייה גדולה, רות מדברת ובוכה, אומרים חז"ל. בוכה, בוכה. נתגלגלו רחמיה והטריחה עליה וקיבלתה. זהו שכתוב, ותראה כי מתאמצת היא ותחדל לדבר אליה. נעמי רואה את הקבלה הזו מכל הלב, מכל הלב. ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם, ויהי כבואנה בית לחם, ותאום כל העיר עליהן. ותאמרנה, זאת נעמי.
נעמי קיבלה אותה, והן ממשיכות ללכת לכיוון בית לחם. כאן כתוב, ותלכנה שתיהם, בלשון הקודש אמרתי לכם, יש או שתיהן או שניהם, זכר זה שניהם, נקבה זה שתיהן. כאן כתוב שתיהם, זה לא לפי הכללים. אז זה לא לפי הכללים, אז תדעו שיש יוצא מהכלל. הנה זה פה, שמואל הנביא יודע איך לכתוב, שתיהם. וזה לא הפעם הראשונה שיש כאן שינויים שמדברים עליהם בלשון זכר ולשון נקבה, כאן זה לשון מורכבת. אמר רבי אבאו, בואו ראה כמה חביבים גרים לפני הקדוש ברוך הוא. תראה כמה הגרים, גר שמתגייר באמת, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. כיווה שנתנה דעתה להתגייר, השווה הכתוב אותה לנעמי, שנאמר ותלכנה שניהם, שתיהם. עד עכשיו, כתוב כל הזמן, נעמי וקלתה, נעמי ורות, נעמי, פתאום ותלכנה שתיהם. היה צריך לראות ותלכנה רות ונעמי, נעמי ורות, הקלות, הקלה והחמות. כמו שכל הזמן, זה הצורה של היחס אליהם. פתאום ותלכנה שתיהם. משווים אותם, אותו דבר, שתיהם ביחד. כמה חביבים גרים, זאתי נעמי, שנעימים מעשיה, זה נכדה של נחשון בן עמינדב. זר הקודש, זאת רות המואביה, בת של ערפאת, בת של עגלון. ותלכנה שתיהם אותו דבר, חביבים גרים, אותו דבר, אין שום הבדל, שום הבדל. עכשיו, היא רק קיבלה את הגירות, זהו, נגמר, אותו דבר בדיוק. אומר המדרש, והוא ישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במישרים. לאומים זה את האומות, אומות העולם, ידין אותם במישרים. מה זה ידין במישרים? מה זה מישרים? שואל המדרש, מהו מישרים? אמר רבי אלכסנדרי, דן את האומות במישרים שלהם. ברחב, ביתרו, ברות, מה זאת אומרת? כיצד? אומר לאומות העולם, למה לא קרבתם אצלי? למה לא התגיירתם? לעתיד לבוא, יבוא לגויים, למה לא התקרבתם? עם ישראל צעק, יש בורא לעולם, למה לא התקרבתם? והוא אומר, שהייתי רשע מוחלט והייתי מתבייש, הגוי אומר, אני לא בעניין, לא שייך. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וכי יותר היית מרחב? רחב הייתה רחב הזונה, שהיה ביתה בקיר החומה ביריחו, והייתה מקבלת את הטליסטים ומזנה מבפנים. וכשנתקרבה אצלי, לא קיבלתיה ועמדתי מן הנביאים וצדיקים? רחב הזונה הייתה אישה מאוד מקולקלת, מאוד פחותה. החליט להתגייר. עם מי התחתנה בסוף? עם יהושע בן נון. מי יצא ממנה? נביאים וצדיקים. וחז"ל אומרים, שמונה נביאים והם כהנים יצאו מרחב הזונה. שמונה נביאים כהנים. תחשבו, נביא, דבר עם הקדוש ברוך הוא, וכהן, כל המעלות, יצאו מרחב. והלו הן, נריה, ברוך, שריה, מחסיה, ירמיה, חלקיה, חנמאל ושלום. רבי יהודה אומר, גם חולדה הנביאה, חולדה הייתה קרובה של ירמיהו, גם חולדה הנביאה היא צאצאית של רחב, תראו מה זה. כמה צדיקים, אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה, אתם הייתם יותר גרועים מרחב? והנה, היא החליטה, עברה את הקווים, תראו מה יצא ממנה, הכל פצוח בפניה. יתרו, כומר היה לעבודה הזרה, כתוב שיתרו בדק את כל העבודות זרות של העולם. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, אומר יתרו, עכשיו אני יודע שבעולם גדול מכל האלוהים האחרים. אתה יודע מה, בדקת את כולם? בדק את כולם. היה מומחה לדתות, בדק, זה, מה, אני עכשיו יודע, זה אחי. קיצר, זה היה עובד עבודה זרה בפרנם, לא ידוע, משהו. כן, רק תדעו, היסטוריונים נראה לי שאומרים שבמצרים היו באזור החמש, או באימפריה הרומית, אני כבר לא זוכר, היו באזור ה-15,000 סוגי עבודות זרות למיניהם. אימפריה, שוכלל. ואדם עבד הכל, עבד הכל, בדק את זה, בדק את זה, בדק את זה. אדם הכי פחות שאתה, עכשיו אתם מבינים לבד שיש כל מיני סוגי עבודות זרות שיודעים את זה היום, איזה דברים לא נורמליים הם היו עושים. ברציחה, בזנות, בהכל. כל הדברים הכי גרועים, היה חלק מהפולחן של העבודה זרה בכל המקומות. הכל הוא עשה. ועם כל זה, התגייר. מה יצא ממנו? לא קיבלתי אותו, ועמדתי ממנו נביאים וצדיקים. מיתרו יצאו נביאים וצדיקים, כתוב שיצאו ממנו הרבה אנשים שהיו יושבים בלשכת הגזית. סנהדרין יצאו ממנו. רות המואביה, כשבאה אצלי, לא קיבלתי אותה, ועמדתי ממנה מלאכים? מלאך המשיח יוצא ממנה, מה יותר מזה? כך הוא יבוא, ידין לאומים במישרים, הוא ידון את האומות במישרים שלהם, בישרים. יבוא גור, יגיד, אני לא הייתי לא שייך. אמרו לו, מה לא שייך? מה חשבת? למה לא? למה לא? הנה, תראה, הנה שלושה כאלה, תראו איך חצו מקיצון לקיצון, ותראה מה יצא מהם. אפשרי, בטח שאפשרי. ויהי כבואנה בית לחם ותאום כל העיר עליהן.
אומר המדרש, כל העיר עליהן, מה קרה שם? כולם יצאו עליהם. אמר רבי שמואל ברבי סימון, אותו היום קציר העומר היה. כתוב, זה... כתוב, נראה את זה בפסוקים הבאים. שהם הגיעו בזמן קציר סעורים. מה זה קציר סעורים? קציר סעורים זה נותן לנו את אזור פסח. קציר הסעורה תמיד זה באזור פסח. קציר החיטה זה יוצא באזור חג השבועות. תזכרו את החיטה, לא יודע אם נספיק ללמד את זה השנה, אבל זה סוף המגילה. כן, הסיפור עם בועז קורה בזמן, תודה רבה, בזמן קציר חיטים. עכשיו זה קציר הסעורים, זה אזור פסח. מה, איזה קציר הסעורים יש בפסח? זה קורבן העומר. קורבן העומר זה באלף דחול המועד, ליל אלף דחול המועד, זאת אומרת מוצאי חג ראשון בלילה היו יוצאים לקצור את העומר, וכתוב שהיו קוצרים אותו בעסק גדול. כתוב שהכהן היה לוקח את העומר ואומר, עומר זה, אומרים לו הן, עומר זה, אומרים לו הן. היה ככה מגל זה, אמר מגל הזה, אמרו לו הן. ככה היה, כל העם היו יוצאים, היו עושים איזה עסק גדול. למה? בגלל הצדוק, כי לא משנה סיפורים למה, אבל היו מאוד מהדרים במצווה הזאת. הרי אלה שהיו נוכחים שם, אין להם חלק במצווה. זה הכהן קוצר, זה המצווה שלו. אבל בכל זאת, היו עושים איזה עסק גדול, זה כזה דקדוק, לעשות את הכל בפאר גדול. אז יצאו לקציר הסעורים, יצאו כולם לקציר הסעורים, איך שהם יוצאים מהעיר, כל אנשי העיר, בדיוק נעמי ורות מגיעים. זאת אומרת, מתי הם הגיעו ל... מתי הם... הסיפור של היציאה ממואב והדרך לארץ ישראל, מתי הם הגיעו בליל חול המועד, זה אומר שהם הלכו ביום טוב. בעצם היציאה ממואב הייתה בחג הפסח. עוד דעה, אומר המדרש, רבי תנחומה בשם רבי עזריה ורבי מנחמה בשם רבי יהושע בר אבי, אשתו של בועז נפטרה באותו היום. איך שהם הגיעו, אשתו של בועז נפטרה. וכתוב, באותו היום נתכנסו כל ישראל לגמילות חסדים. אשתו של הרב הגדול בועז נפטרה. רבנית, כולם יצאו להלוויה, עצב גדול. איך שיוצא מסע הלוויה, כולם יוצאים להלוויה, נעמי ורות מגיעות, והתהום כל העיר עליהם. אומר המדרש, והייתה זו נכנסת, וזו יוצאת, או זו יוצאת, וזו נכנסת. מה זאת אומרת? בועז, באותו יום נפטרה אשתו. כל מי שהיה שם אמר רעה, שבועז איבד את אשתו וכרגע הוא אלמן. אבל אף אחד לא ראה, אבל זה אנחנו יודעים שבאותו הזמן שאשתו אחת הלכה, אשתו השנייה הגיעה. רות הגיעה. זו יוצאת וזו נכנסת. ובא השמש וזרח השמש. עד שלא קבע השמשו של צדיק אחד, נולד הצדיק השני. הגיע, זה במקום זה. עכשיו שימו לב. בחזל כתוב שתי סיפורים למה יצאו כולם. קציר העומר, גמילות חסדים כולם עסוקים. זה ההגדרה, גמילות חסדים וקציר העומר. כשנעמי עזבה את בית לחם, למה הם עזבה? אז ראינו. קודם כל היה מצב מדורדר בעוד מעם ישראל, כי הוא המצוות היה נמוך, הכל היה על הפנים. כשזה היה המצב, אז הם התייאשו מהדור, אמרו, אין לי מי לעבוד, עוזבים. עוזבים. כשהיא חוזרת, מה היא רואה? כולם יוצאים לקציר העומר, שעושים בעסק גדול. זה לא מצווה, זה לפאר מצווה. זה כלי והנביאו, שהמצווה תעשה בעסק גדול. פתאום נראה, כולם ככה התעוררות גדולה. היא רואה, כן, שאת התייאשת מעם ישראל, פתאום היא רואה איזה יופי יש לעם ישראל. כולם ככה מחוזקים. עוד דבר, כתוב שהם יצאו צרות עין שהייתה בהם, לא רצו לפרנס את העניים. וזה היה צרות עין, היציאה שלהם. לכן הם הלכו למואב, דיברנו על זה, לצרי עין. עכשיו היא חוזרת, כולם יוצאים לגמילות חסדים. היא רואה שדווקא את העם שהיא עזרה מתוך צרות עין, העם הזה גומל חסדים. כולם יוצאים להלוויית המת. הלוויית המת זה נקרא חסד של אמת. כל חסד זה חסד, אבל יש חסד של אמת. תמיד כשאנחנו עושים חסד, וזה מוסר השכל גדול, כשאנחנו אומרים לילד, יש לך משהו, תיתן לחבר, תעזור לו. אז הילד אומר, מה, אני אתן לו, אז לי לא יהיה. אנחנו תראה, היום אתה נותן לו מחה, הוא ייתן לך. אז פה צריך לדעת, זה לא חסד, זה ביזנס. זה השקעה. אתה משקיע, אתה מקבל. אז אנחנו לא מחלכים אותו לחסד. חסד זה לתת בלי לקבל. תן, תן, תיתן, מכל הלב שהגיע לשני, לשמח את השני, תיתן לו. לא לחנך ילד, תיתן בשביל לקבל. זה ביזנס, זה השקעה. אנחנו לא מחמקרים אותו להיות משקיען. ההפך, חסד, זה השקעה אמיתית. אתה נותן, הקדוש ברוך הוא ייתן לך. אבל לא לצפות מהשני, אחרת זה כבר לא חסד.
זה ההגדרה של, של חסד של אמת. גם אם אני עובד על עצמי שנותן לשני באמת מכל הלב, שיהיה לו, שיהיה לו, אבל אני יודע הרי שהוא עשוי, צפוי, שהוא גם יחזיר לי, יכיר טובה, וייתן לי בחזרה. אז תמיד, תמיד, תמיד זה מאפיל על החסד הטהור הנקי. כי תמיד אני אומר לעצמי, שווה, יחזיר לי. יש חסד שאי אפשר להחזיר. אתה עושה טובה לאמת, אתה קובר אותו. די, אמת מת, הוא כבר לא יכול להחזיר. זה נקרא חסד של אמת. חסד הוא אמיתי, כי אתה עוזר לו נטו, הוא כבר לא יכול לעזור לך יותר. חסד של אמת זה קבורה. הם עסקו לא סתם בגמילות חסדים. הם עסקו בקבורה של אשתו של בועז, זה חסד של אמת. היא עזבה מתוך צרות עין, כשהיא חוזרת, היא רואה את החסד של האמת. ותאמרנה, כן, כל הנשים שיצאו, הזאת נעמי? זאת נעמי? הם ראו איוב מעלך, איוב בחוצות בית לחם. ראינו, אתה נראה את זה בחז"ל. ותאמר עליהן, אל תקרן עלי נעמי, קרן עלי מרה, כי המר שקי לי מאוד. מה זה שם? זה הרמאות של בן אדם. קוראים לי נעמי, אל תקראו לי נעמי. נעמי זה משהו נעים, נעימות, מנעימה. זה לא... תקראו לי מרה, בדיוק הפוך מנעים. מר, קשה. רבי תנחומה בשם רבי עזריה, ורבי אז מנחמה בשם רבי יהושע בר אבין, זה אותו החז"ל שקראנו מקודם, זה ההמשך שלו. ותאום כל העיר עליהם. ותאמר נעזות נעמי, זוהי שמעשיה נעים ונעימים? זאת נעמי? לשעבר הייתה מהלכת בעסקה פתיעות שלה, ועכשיו היא מהלכת יחפה, ואת אמרת, זאת, הזאת נעמי? פעם הייתה הולכת עם נעליים, מותגים. עכשיו היא יחפה. ראינו את זה, תלכנה בדרך, היו הולכות יחפות. תעניה. לשעבר הייתה מחוסה בבגדי מילתים, בגד מילת זה בגדים מפוארים מאוד. ועכשיו היא מחוסה בסמרטוטין, אומרים חז"ל. אתה לא חושב, קרואה בליות. מה זה? ואת אמרת, זאת נעמי? לשעבר היו פניה מאדימות מכוח מאכל או משתה, כשהראו אותה תמיד הייתה בריאה. הפנים של, הוא אדם שאוכל טוב. ועכשיו פניה מוריקות, בלשון חז"ל מוריקות זה חברות. אין לה, אין לה, מן רעבון, מרוב הרעבה, מרוב רעב ורעבה. ואת אמרת, זאת, זאת נעמי? ויש באמת שהסתכלו על זה במבט של רחמנות. יש כאלה שאולי אפילו היה להם קצת גם כן שמחה לעד. את עזבת אותנו. כשאנחנו היינו על הפנים ועד היית עשירה, את עזבת אותנו להנחות והלכת. ועכשיו, הנה, התהפך הגלגל. פה יש קציר שעורים ולכן אפילו מה לאכול. והיא אומרת להן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה. בר כפרה אמר, משל למה הדבר דומה? לאדם שמעמיד פרה אדיוטית למחירה. פרה אדיוטית הכוונה היא פרה, והוא לא אומר מה, איזה סוג פרה זו, מה זאת אומרת? פרות יש שתי סוגים. יש פרה שהולכת לשחיטה, ויש פרה שהולכת לעבודה. לעבודה זה פרה שהיא שווה הרבה כסף. למה? כי עובדים איתה, ועובדים איתה, ועובדים איתה, עושים איתה הרבה כסף. אבל פרה שהולכת לשחיטה, זה שוחטים פעם אחת, אוכלים ונגמר. אז חבל לקחת פרה ולשחוט. בכל אופן, איזה פרה שוחטים? אם יש פרה או שור שיש להם אופי מרדני, הם נגחניות משוגעות, פרה משוגעת, פרה כזו מה לעשות איתה? מה עכשיו לעבוד איתה זה הרבה, הרבה אנרגיה להשקיע, שתלך ישר ולא זה, והיא מסוכנת גם. כזו פרה, רואים שהיא ככה, זה האופי שלה לשחיטה. אם רואים שזו פרה רגועה, יש לה אופי נעים, עובדת טוב, לעבודה. זה נקרא לשחיטה ולרדיה. שון הגמרא, לרידיה. אז שואלים אותו, תגיד לי, אתה מוכר פרה, הפרה הזאת למה? זה לשחיטה או לרדיה? לעבודה או לשחיטה? אז אומר, פרה זו רדיינית, היא משווה תלמים, אתה שדה תלמים תלמים, היא חורשת ישר, אתה יכול להירדם, היא הולכת ישר, לא צריך להשקיע כלום, פרה בובה. אז אומרים לו, אם הפרה הזאת היא רדיינית, היא ומשווה תלמים, תלמים, הלן מכותי המים, אז מה זה כל הצלקות האלה שיש עליה? זה פרה שהיכו אותה הרבה. אם היא כזו בובה, למה היו צריכים להרביץ לה? זה מה שאמרה להם נעמי. אל תקרנה לי נעמי. תקרו לי נעמי, נעימי מעשה. לא, המצב שלי מוכיח שאני לא הייתי נעימה, לא הייתי טובה. היא מקבלת על עצמה את הדין. היא אומרת, קרנה לי מרה. כי אם הייתי נעימה, כל המכות האלה שקיבלתי, למה קיבלתי אותם? למה קיבלתי אותם? אני מלאה הלכתי, וריקה משיבני השם. למה תקרנה לי נעמי והשם ענה בי ושקע ירה לי? אני מלאה הלכתי,
אומרים חז"ל, מה זה אני מלאה הלכתי? הלכתי מלאה בבנים ובבנות. אנחנו יודעים שהיה לה שני בנים, מחלון וחיליון. בנות לא ידענו. אומרים חז"ל, היה גם בנות. נו, איפה הם? גם מתו. דעה שנייה, אומרים חז"ל, לא בנות, אלא היה לה שני בנים, ומלאה הלכתי כוונה היא שהייתה קריסה. היא הייתה בהיריון כשהיא עזבה. ואיפה הילד השלישי הזה? גם מת. אני מלאה הלכתי. וריקה משיבה אני השם, נשארתי בלי כלום, לא הבנים ולא כלום. היא מצדיקה, היא מצדיקה את הייסורים ואומרת, תלמדו ממני, תלמדו, קחו ממני מוסר. המדרש מספר מעשה בחסיד אחד שיקבל עליו שלא יקבל משום אדם כלום. היה צדיק אחד, אמר, אני לא רוצה מתנת בשר ודם. כי אם, כמו שאנחנו אומרים בברכת המזון, כי אם לידך המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה. לא רוצה מתנות, רק עם בורא עולם ישר. והיה לו בגד אחד וסדין אחד, היה לו רק בגד אחד. וכל הלילה עומד ובוכה וצועק ומתחנן ולא זז מלהעמיד עצמו עד שצריך להישב בהשפעה ובלו בגדיו. לא הסכים, אנשים אמרו, בואו נעזור לך. לא, היה יושב, רק מתפלל, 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 מתפלל. לאט לאט הבגדים שלו בלו, הוא כבר לא יכול, איבד את הבית, איבד את הכל, מחר כל מה שהיה לו, בסוף צריך לשבת בחוץ, בהשפעה. פעם אחת נגלה אליו אליהו הנביא, בדמות ערבי אחד, ועמד לו כנגדו, התחיל מתענח, אותו חסיד, מסכן, רעב, כולו עליו. אמר לו אותו הערבי, כן, זה היה אליהו הנביא, רצונך אני אלווה לך כסף? שני כספים, אתן לך שתי מטבעות, אני אלווה לך. תיקח את הכסף הזה, הלוואה, תחזיר, לא מתנה. ותעשה, תקנה, תמכור, תקנה, תמכור, תתפרנס. ותהיה נושא ונותן בהם ותחיה. אמר לו הן, אמר לו כן, כן, תביא, תלווה לי. ונתן לו בית כספים וקנה חפצים והסתכר בהם, וכך ביום השליש השני וביום השלישי, לא יצאה השנה עד שהשאיר עושר גדול, ושכח את חסידותו ושימוש תפילתו. עבד, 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 העשיר, העשיר, והישמע נשאונו ויבעת. שכח כבר את החסידות שלו, את התפילות שלו, איבד. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, חסיד אחד היה בעולמי ועיכבתו עליי, היה לי חסיד אחד, הרסת אותו. היה אחד צדיק, גם אותו לקחת לי. טוב, חזר אליהו לאותו חסיד, הלך כנגדו מצאו במלאכה גדולה, אמר לו, אני הוא שנתתי לך שני כספים הראשונים, אתה חייב לי כסף, חפש אחריהם ותנם לי, שאני רוצה להחזירם למקומם. אמר לו, בטח, אני אדם ישר, מה השאלה, אני חייב לך כסף, תקבל. חיפש אחריהם ונתנם לו, אמר, כן, איפה הכסף, הנה, כך, זה מה שאתה חייב לי. ולא יצא אותו שנה עד שירד מנכסיו, ונכנס אותו ממון, מטמון לתימיון, הלך הכל הכסף. ברגע שני המטבעות האלה של אליהו הנביא חזרו אל אליהו הנביא, אז כל הברכה שהיה לו בכל העסקים, הכל נפל. תוך שנה חזר בחזרה לאותו מקום, לאותו השפע שהיה יושב שם, חזר לאותו מקום. והיה יושב ובוכה, חזר אליהו זל ואמר לו, מה מעשיך? אמר לו, אוי לי שיתהפך עליי הגלגל וירדתי מנכסיי. אמר לו, נשבע אתה שאתה חוזר למידת חסידותך ולשימוש תפילתך, אני אחזיר לך את שני הכספים. אמר לאליהו, תשמע, אני אחזיר לך את שני הכספים, בבניה שתשווה לי, שאתה לא הפעם, אבל אתה לא חוזר למרדך, אתה תישאר צדיק. אמר לו, הן, נטל שני הכספים ונסע ונתן בהם וישיר. כך אמרה נעמי לבני עירה, אל תקרא לני נעמי, אני מלאה הלכתי, ריקה משיבה אני השם. מכאן מצינו שהייתה עשירה ומלאה, ומגרם לה שירדה מנכסה עומד בעלה ובניה, צרות עין שהיה בהן. ועכשיו כן, העושר הרחיק אותם, עכשיו מהעוני, ומהעוני עכשיו היא נבנית. עוד הפעם מחדש. אבל הפעם היא תבנית, זה נכון. הגאון מבילנה אומר, שואל, בפסוק כתוב, למה תקרנה לי נעמי? ככה הלשון. והשם ענה בי, ושקי הרע לי. השם הנבי, השם, איזה שם כתוב במגילה? שם י' כו' כשם הוויה כתוב שם, שם המלא. שם הוויה זה שם של רחמים. מה, השם הרחמים פגע בי? זה לא... היה צריך, אלוקים הנבי, אלוקים זה שם של דין. הוא פגע בי. שם רחמים זה לא מתאים פה. שין דלת י' זה כן מתאים, זה גם שם של דין. אבל שם של הוויה שהוא פוגע, נראה גאון מווילנה, וזה יסוד גדול שצריך לדעת. אם אדם עושה עבירה בין אדם למקום, אז מידת הדין מקטרגת עליו, ואז הקדוש ברוך הוא, כן, הרי שם של אלוקים הכוונה היא, כביכול איזה פנים בורא עולם פונה אלינו, כמו שאני אבא ויש לי בן. אם הבן שלי מתנהג יפה, אז אני כל כולי מתמלא אליו חסד ורחמים, ואני בלתת לו ולהיטיב לו.
ואם הבן שלי מתנהג לא יפה, אז אני עכשיו פונה לה בפנים של כעס. זה אני אותו אבא, זה אותו אלוקים, אבל פעם זה שם אלוקים או שם הוויה. אז אדם שמתנהג שלא כדין, זאת אומרת, דברים לא טובים, אז מדת הדין מתוחה עליו, צריך לקבל עונש. טוב, מה עושים? אז הוא חוזר בתשובה. שם סליחה, סליחה, בדיוק כמו שהבן שלי אבא עדיין, מכילה, אתה צודק, אתה צודק, נהגתי לו יפה. מה קורה לי מיד כשהבן שלי ככה מגיע אליי? מיד הפנים הקשות מתרקחות, הוא ממיס אותי, מה זה ממיס אותי? מורח אותי. אני מיד, אני נמס כולי אותו, בסדר, בסדר, מיד אני מרחמים. מיד. זה מה שאנחנו עושים בראש השנה, מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעבור מכיסא דין לכיסא רחמים. כל זה כשבן אדם פוגע בקדוש ברוך הוא. אבל אדם שפוגע בשני, הוא מצער מישהו. המישהו השני הזה עכשיו מצטער. מידת הרחמים עכשיו מרחמת על הנפגע. ומידת הרחמים, לא רק מידת הדין כועסת עליי, גם מידת הרחמים כועסת עליי. למה? למה פגעת בו? ואז אין לי לאן לברוח. אני יכול לצעוק, וזה מה שכתוב שהעבירות של אדם לחברו, יום הכיפורים אינו מכפר. כי אתה מסובך עם מידת הדין ומידת הרחמים ביחד. הדין כועס עליך כי אתה מתנהג לו בסדר, והרחמים הם מרחמים על הנפגע, לא מרחם על הפוגע. על הנפגע, ציירת מישהו, והאדם הזה עכשיו פגוע. וזה מה שכתוב כאן, הם עזבו הרי מצרות עין, תור פגיעה בעם ישראל. אז היא אומרת, לא רק ששין דלדות, כן, שם דין פגע בי, גם שם רחמים פגע בי. לחזור בתשובה לא מספיק, צריך לתקן את המעשים, לחזור ולהתחיל את הכל מחדש. ככה מסביר הגאון מבין, אני תורא איזה יופי בפסוק. ואתה שוב נעמי ורות המואביה קלתה אימה השווה משדה מואב, והם הבאו בית לחם בתחילת קציר שעורים. תחילת קציר השעורים, זה אמרנו, קציר העומר. אומר המדרש, אמר רבי יהודה, אמר רבי יוחנן, עברו על שורת הדין והלכו ביום טוב. היא הלכה ביום טוב, היה אסור ללכת. והיא הלכה, למה? המפרשים אומרים שהיא הרגישה שזה כזה, משמיים דורשים מנה ללכת. היא הלכה ביום טוב. הם הגיעו לארץ ישראל באלף דחול המועד, בליל אלף דחול, זאת אומרת, לבית לחם הם הגיעו בליל אלף דחול המועד. זאת אומרת שאת גבול ארץ ישראל כבר הם הגיעו ביום טוב עצמו, בחג. זאת אומרת, נעמי ורות המואביה מגיעות לעם ישראל מתי? באלף, כן, חג הראשון של פסח. עכשיו, אתם יודעים שחזל הם מאוד הגדקנים, והם, ברוך אתה יודעים, נעולה מן הכל יום שהכולים ידורים. מה זה משנה מתי הם הגיעו? א' פסח, ג' פסח, א' אלול. זה לא משנה. משנה. אם חז"ל כותבים, עצם זה שזה עובדה היסטורית, היסטוריה זה לא הנושא פה. כי אם זה היסטוריה, אז היו כותבים גם כל מה שקרה להם בדרך ומה הם ראו. מה הם שמעו, יש דברים מעניינים שקרה להם בטח, לא מספרים. מה אנחנו יודעים על רות המואביה ורות המואביה ונעמי ואלי מלך? כלום, כלום שבכלום. חיו המון שנים. אירוע פה, אירוע פה. מדוקדק, רק דברים שנוגעים לנו. זה נוגע לנו לדעת שהם הגיעו באלף בניסן. וצריכים לחשוב מה זה נוגע, מה זה חשוב לדעת את זה. אז קודם כל, יש פה הקבלות. זה הקבלה ליציאת מצרים. יציאת מצרים הייתה הרי ב... חג הראשון של פסח, אז יצאנו ממצרים, בבוקר יצאנו ממצרים. אז יוצאים ממצרים, בשביל מה יוצאים ממצרים? לצאת מעבדות לחירות? יוצאים לחירות אמיתית, מה זה? לקבל תורה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אנחנו נפחנו את בני חורין אמיתיים כשקיבלנו תורה. שאז בעצם אנחנו עבדי השם, ואז שום אומה בעצם לא יכולה לשעבד אותנו. כמו שבשואה, כן, אמרו היהודים, היה איזה יהודי אחד שאמר לנאצי, את הגוף אתה יכול לקחת לי, אבל בנשמה אתה לא יכול לגעת לי. הנשמה היא של בורא עולם, אני מחובר אליו. בגוף, את הגוף אתה יכול מה שאתה רוצה לעשות. בסדר. אבל יש life after life, אני... הנשמה, הנשמה זה שלך. של בורא עולם. אנחנו מחוברים לדבר הנכון. אז פה יש לנו יציאת מצרים זה עם ישראל, ויש פה את יציאת מואב של רות המואביה, שהיא גם כן יוצאת בעצם באותו יום ממואב, נכנסת לארץ ישראל גם כן לקבל תורה. זה היה הגירות שלה באלף בניסן. טוב. יציאת מצרים, זה סתם דבר שהוא מעניין, לפחות לפי החזל הזה שנעמי הייתה מעוברת כשהיא יצאה מארץ ישראל, אז בעצם משפחת אלי מלך, כמה אנשים הם מנו? הם היו חמישה אנשים. אלי מלך, נעמי זה שניים, מחלון וחיליון זה ארבע, ועוד העובר, חמישה. וכמה חזרו? אחד, אחד מחמישה.
והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, אומרים חז"ל, אחד מחמישה. גם פה החזרה הזאת זה גם כן יצא אחד מחמישה. גם נקודה שהיא ככה מצלצלת. עוד דבר שמקביל פה, זה מאוד מעניין. הגואל, כן, יש שם ביציאת מצרים, זה משה רבנו. משה רבנו הוא הגואל. הגאולה היא בחג, בפסח. פסח זה חג הגאולה. חג הגאולה שלנו. ביום הזה גם יבוא הגואל האחרון. המשיח, כן, יציאת מצרים זה תחילת הגאולה. עד אז היינו בתוך מצרים, בתוך הקליפה של מצרים, עוד אין עם. ואז נהיינו לעם, יצאנו לדרך. מי יגמור את העבודה הזאת? המשיח. משה התחיל, המשיח יגמור. משה רבנו מתחיל את זה באלף בניסן, והמשיח מגיע לעם ישראל מהגויים, דרך רות המואביה, באלף בניסן. זה גואל והגאולה ביחד, זה הכל באותו אותו יום. עוד דבר שהוא מעניין, הבת של המלך המצרי ששיאבד את עם ישראל, היא זו שגידלה את הגואל שלנו, היא גידלה את משה רבנו. אומרים חז"ל, ויגדל הילד ותבאהו לבת פרעה וילה לבן. הרי בת היא בת פרעה הלכה אל היאור לרחוץ מגילולי בתביה, כתוב שבאה לה להתגייר. מגילולי בתביה, לרחוץ. מה אין לה מקלחת בבית? אלא מה? היא באה לרחוץ מגילולי בתביה, לטבול לגירות. זה היה בת היא בת פרעה. ואז היא ראתה את משה, נער עברי. היא אמרה, מילדי העברים הוא. זה היה איזה יהודי, זה רצתה להציל אותו. ותשלח את המטה ותיקחו את היד או אמה, לא משנה מה שהיה שם. ואז היא הביאה מינקת, היה תינוק קטן, הוא היה משלושה חודשים, הוא היה בעצם פג, הוא נולד לשישה חודשים. זה גם כנקודה מעניינת. אנחנו יודעים שמשה רבנו מתי נולד? בזין באדר. והוא נולד שלושה חודשים לפני הזמן. כי כתוב שאמא שלו ותצפנהו שלושה ירחים. שלושה חודשים היא החביאה אותו, ולא יכלה עוד הצפינו. ופתאום לא יכלה יותר להצפין אותו. שלושה חודשים הסתדרת, למה עכשיו פתאום אפשר להחביא אותו יותר? צריך לשים אותו ביאור, למה? מכיוון שהמצרים ידעו כל אישה, כן, מתי היא מתעברת, ניהלו רישום, כן, כמו אצל רופא נשים היום, ניהלים רישום מדויק, ידעו מתי היא צריכה ללדת, היא ילדה לפני הזמן, חודש שישי להיריון. שלושה חודשים, המצרים לא באו לדפוק בדלת איפה הילד, הגיע החודש התשיעי, באו דפקו, גברת, איפה הילד, ולא יכלה עוד הצפינו, אז היא לך שמה אותו ביאור, ואז בתיה יורדת, תעשו חשבון, מזין באדר, בואו נספור שלושה חודשים. זין ניסן, זין אייר, זין סיוון, מתן תורה. משה רבנו היה צריך להיוולד במתן תורה. נולד שלושה חודשים קודם. משה ותורה זה אחד. טוב, סתם נקודה מעניינת. אבל אם אנחנו לוקחים עכשיו את משה רבנו, ואז מביאה אותו, כן, רוצה להביא אותו למניקות מצריות שיעניקו אותו. אתם יודעים, ילד קטן לא חייב במצוות. פיקוח נפש יכול לאכול. אישה מצריה יכולה להעניק, מעיקר הדין יכולה להעניק אותו. כתוב שמשה לא רצה לינק. למה? אמר פה שעתיד לדבר עם השכינה, יינק שרצים ורמסים, הרי האישה המצרית הזאת שמניקה אותו, מה היא אוכלת? שבשמור מה היא אוכלת. אז בעצם החלב הזו תוצרים של דברים טמאים. אמר הפה הזה, ולכן כשאנחנו רואים ילד קטן, הוא ניתן לו לאכול את זה, ניתן לו לאכול את זה, לא נורא, ילד, מה, הוא לא חייב מצוות, זה רק חינוך, זה קל... אין שום בעיה, נכון, מעיקר הדין ילד לא חי במצוות, אסור להאכיל אותו דברים לא קשרים בפועל, אבל... אתה רוצה שהילד הזה הפה שלו יגדל וידבר עם השכינה הקדושה, ילמד גמרא, יגיד המוראים, תנאים, ושיהיה לו נעים בפה, טוב בפה, ולא יגיד, לא בא לי. תדאג מה מכניס לפה קודם כשהוא קטן. לומדים את זה, זה בשולחן ערוך זה כתוב, לומדים את זה מהמדרש של משה רבנו. כן, שאפילו שמותר, אבל שילד קטן לא ינק, לא ינק מאישה גויה. לא ינק, לא טוב, לא טוב לנשמה של הילד. ואז מרים באה ואמרה, את רוצה שאני אביא לך מינקת אישה מן העבריות, ותניק לך את הילד, היא אמרה לה, כן תביא ואני אני אשלם את שכרו. כן? אמרה, בתיה, תביא לי מינקת ואני גם אשלם. הלכה מרים, קרא לי, אמא יוכבד, היא המניקה, היא העניקה את משה, ולא רק שהיא העניקה את הבן שלה, עוד שילמו לה על זה. זו הפעם היחידה בהיסטוריה ששילמו לאמא להעניק את הילד שלה. שילמו לה, זכורת. תראו איזה יופי, סידור מלא. ויגדל הילד, גמלו אותו מהנקה, עכשיו צריכים להחזיר אותו לבת יבת פרעה. ואילה לבן, אומר המדרש, הייתה בת פרעה מנשקת ומחבקת ומחבבת אותו כאילו הוא בנה, ולא הייתה מוציאתו מפלטרין של מלך. אתם יודעים שבת יבת פרעה בסוף יצאה ממצרים, ביחד היא התגיירה ויצאה עם עם ישראל ממצרים. עם מי התחתנה? עם כלב בן יפונה.
לכלב בן יפונה הייתה עוד אישה אחת. מי זה הייתה האישה השנייה שלו? מרים הנביאה. זאת אומרת, הם נפגשו בהולדת של משה רבינו, נפגשו ביאור. ותנצב אחותו ברחוק לדעה מה יעשה לו, וזה, והגיע הבתיה, הגיע זה, עברו, חלפו השנים, עשרות בשנים עברו. בסוף שתיהם היו נשואות לאותו איש, לכלב בן יפונה שתיהן. זה, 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 הכל זה חזלים, זה לא, אני לא מציא חסר עלילה, כן? הכל לא חזלים, אבל זה כתוב, פה ידיעה, שם ידיעה, שם ידיעה, צריך לחבר את זה, לחבר הכל ביחד, לשים לב. לא רק זה, והיה פרעו מנשקו ומחבקו, והוא נוטל כתרו של פרעו משימו על ראשו, כמו שדיד לעשות לו כשהוא היה גדול. הרי הוא בסוף הרעיף את פרעו, מה, כמעט הרג אותו. הוא ישב על הברכיים של פרעו, פרעו הכיל גרבר את משה רבינו. ישב לו על הברכיים, היה מאכיל אותו. הוא הכיל את זה שיחסל אותו. הוא שילם מהכסף שלו, מהאוצר המלכותי, שילמו את ההנקה שלו. פרעו רצה להרוג את מושיען של ישראל, בסוף לא שהוא לא רק הרג אותו, אלא הוא שילם וגידל אותו, אצלו בבית. זה מי שנסה להתחכם על בורא עולם, ככה יוצא לו בסוף. אז, וככה כתוב, וכן בת פרעו מגדל את מי שעתיד להיפרע מאביה. חז"ל אומרים שגם מלך המשיח זה אותו דבר בדיוק. הוא גדל באדום והוא ייפרע מאדום. אומרים חז"ל, ותקרא שמו משה. מי קרא לו משה? בתיה, כי מן המים משיתיהו. מכאן אתה למד שכרן של גומלי חסדים, שאף על פי שהרבה שמות היו לו למשה, חז"ל אומרים שהיה לו 10 שמות. ומונים את השמות, אני לא זוכר אותם בעל פה. אבל יש לו 10 שמות. איך קוראים לו, אבל השם השגור, שאנחנו מכירים, משה, מוישה, זה השם שלו. לא נקבע לו שם בכל התורה, אלא כמו שקראתו בתיה בת פרעה. ואף הקדוש ברוך הוא בעצמו לא קראו, אלא בשם זה, רק לא בשם אחר, בשם הזה. למה? זה שכר לבתיה לגמלות חסדים. בתיה הייתה צדיקה גדולה, עשתה הרבה מצוות. אבל שימו לב שזה נתפס פה על הגמילות חסדים שעשתה עם הילד. על זה, על זה. אז בתיה בת פרעה היא הבת של המלך המצרי שמשעבד את עם ישראל, היא מגדלת את מושיען של ישראל. עגלון מלך מואב הוא גם שעבד את עם ישראל. הבת שלו בעצם היא מולידה את מושיען של ישראל, היא תולדת המשיח. הבת של המלך והבת של המלך, ושניהם מגיעים לעם ישראל, שניהם פסח, זה הנושא, הגאולה. אמר רבי זעירא, המגילה הזו, אין בה לא טומאה ולא טהרה ולא יותר ולא איסור, ולמה נכתבה? אז למה כתבו מגילת רות? סתם סיפור? ללמדך שכר של גומלי חסדים. ללמוד מה זה שכר של גומלי חסדים. תראו מה זה, רות המואביה, מאיזה מקום נוראי שהיא הגיעה. גומלת חסדים, אמרנו, זה החיבור לסוד, לסוד של הבריאה. עולם חסד יבנה, נבנה על חסד. התורה נקראת תורת חסד. התורה פתחה בחסד, וסיימה בחסד. כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה בגד לאדם הראשון, והקדוש ברוך הוא, זה תחילת התורה, וסיום התורה זה שהקדוש ברוך הוא קבר את משה רבינו. שזה, אמרנו גם כן חסד, קבורה של מת, חסד של אמת. התורה פותחת בחסד ומסיימת בחסד. המהר"ל אומר, כשרוצים להחזיק משהו, רוצים להסיר, סירותח, אי אפשר להחזיק אותו, איך תחזיק אותו? אז עושים לו ידיות. התורה היא תורת חסד, פתחה בחסד וסיימה בחסד. הלב זה התורה. אבל בלי חסד, אם זה תורה בלי חסד, אי אפשר להחזיק את זה. החסד מחזיק את זה. זה לא חסד בלי תורה. התורה זה העיקר, זה הסיר, זה תורה. אבל זה תורת חסד. ולכן בחג השבועות שמקבלים תורה, קוראים את מגילת רות. שירות זה כל המגילה הזאת ללמדך השכרה של גומלי חסדים. כי התורה היא תורת חסד. ופה בעצם פרק א' סוגר את כל המעגלים. אמרנו, יציאה בשנת רעב, הרי הם יצאו כשהרעב בארץ, חוזרים לארץ ישראל, כבר יש סובה. היציאה הייתה של צרות עין, החזרה שלהם, איזה כותרת אפשר לשים על החזרה של נעמי ושל רות? חזרה שכל כולה חסד, רות עושה חסד עם נעמי, חסד הרואי. ממש, בעירום וחוסר כל, לעתיד לוט בערפל, היא עוזבת את בית אביה, שזה בית מלוכה, והולכת למרות כל הקשיים. ונעמי לא עשתה לה חיים קלים, כמו שלמדנו בשיעור הקודם. הכל חסד, חסד, להיטיב. והוא דווקא בה, דבק. זה כוח אדיר. צרי העין, אלה שלא היו בסדר, עבדו בניכר. אלי מלך, מחלון, בחיליון. ואילו רות המואביה, זאת שהיא מגיעה ממקום הרבה יותר, מקום גרוע מאוד, אבל היא עושה חסד, היא עכשיו פונה עכשיו למה? לעתיד גדול, משהו עכשיו גדול וזוהר. היא הולכת להביא לנו את מלך המשיח. ואנחנו מתחילים בעזרת השם את פרק ב'.
בפרק א', כן, הנושאים היו נושאים כבדים, כבדי משקל, דברים מכבידים. ויהי רעב בארץ. כולכם מבינים, כשאומרים רעב בארץ, רעב עם כל השרעב, רעב זה לא כמו שאנחנו מגיעים אחרי יום מהעבודה או מהלימודים, או לא משנה מאיפה, מגיעים הביתה, אני אומר, וואלה, אני מת מרעב. אתה לא מת ולא מרעב. קצת. רעב זה רעב, זה כמו שואה, שמשמור. רעב בארץ, אין מה לאכול, אנשים מתים. זה אירוע קשה שארץ ישראל עברה. העזיבה של משפחת אלימלך, עיני כל היו נשואות אליהם, אלימלך, מחלון וחיליון, נעמי, עוזבים את הארץ, זה היה מכת שבר. אלימלך, מחלון וחיליון, גדולי הדור היו, פרנסי הדור היו, פאר הדור והדרו, מה שתרצו, ביטויים בחז"ל מפעימים עליהם, כולם מתו. דברים גדולים, דברים גדולים וקשים. רות, הגירות של רות זה לא גירות רגילה. זה גירות הירואית, זה גירות זה ללמוד. זה ללמוד. קיצור, כל הפרק א' עסק בדברים כבדי משקל. כל נושא שם זה, אם נשים ככה להיכנס לסיטואציה, למה שהיה, לדמיין את הרעב, את הפטירות, את האסונות, את הצרות, את הנעמי שחוזרת, כן, בעירום וחוסר כל, מה האישה הזו עוברת? דברים קוראים. קוראים, ממש. אם נכנסים לתוך מדמיין מה קרה שם, פרק א' הוא קשה. פרק ב' זה ממש באבחה. עוברים עכשיו לסיפור שזה יומיום כזה, מעשים יומיומיים, דברים שהם קלים, דברים קלים, קטנטנים, תראו את זה במשך הפרק. עוד סיפור, עוד משהו, עוד דברים קטנים. ואז אתה אומר, פרק ב' ליד פרק א' זה הדברים הבומבות הזו, פרק ב' זה הפיצורים. וזה מה שחז"ל מלמדים אותנו. לא. אנשים גדולים לא נמדדים בדברים קטנים. אנשים, סליחה, בדברים גדולים. אנשים גדולים נמדדים דווקא בדברים הקטנים. לדוגמה, תמיד אומרת הדוגמה הזאת. כן, אם אנחנו עכשיו עומדים, הולכים ברחוב, פתאום אני רואה איזה ילד, לא יודע מאיפה, עם טיטול פיצי קטן, בקושי הולך מתנדנד, הולך לכיוון הכביש, ואני רואה מרחוק, כן, הוא בא להיכנס בין שתי מכוניות חונות, לרדת לכביש, ואני רואה מרחוק אוטובוס שועט, מה זה טס? מה אנחנו עושים? פורצה בריצה, תפוס את הילד. ואם הילד כבר נכנס כבר לכביש, והאוטובוס מתקרב, אנחנו קופצים, לוקחים אותו, מוסרים את הנפש. מי יראה ילד הולך להידרס ולא יעשה משהו? מי? רגע, אנחנו אנשים גדולים או אנשים קטנים? לא יודע אתם, אני אדם קטן. בתור אדם קטן, איך אני מסוגל לעשות כזה מסירות נפש בשביל השני, מסור את הנפש, איך אני מסוגל? כי גם אדם קטן מסוגל להפיק מעצמו בדברים גדולים, דברים גדולים קל לעשות אותם. דווקא בגלל שהם גדולים, הם כל כך חשובים שאפילו אדם, זה סוחף אפילו אדם קטן לעשות את זה. אבל ההפך, אנחנו כאנשים קטנים, איפה אנחנו נופלים? בדברים הקטנים. שזה למעשה כשעצמו, אני מזלזל בו, הוא לא מרשים אותי, היות שאני לא מספיק גדול, לא עושה אותו. אבל צדיקי עולם, אין אצלם גדול וקדם, אני צודק הכי בדקדוקי הלכה, הכי קטנים. כן, אני זכיתי לראות אנשים גדולים, ורואה עדיין. אתה עומד לידו איך הוא מתפלל, אתה יכול להעתיק את בקלירות, את כל ההנהגות שלו, זה הכל משנה ברורה. אחד לאחד, כל דבר, כל מילה, כל זה, מה הוא עושה, הכל. כל ההלכות. כל ההלכות, בתפילה, בעולה, חוזה, כל דבר. כל דבר. ואני לפעמים יש אדם כזה שאני מכיר, אני קרוב אליו, אני רואה משהו, ואני לא מבין, אני אומר לו, הרב, למה ככה, למה היה, מחילה, למה היה ככה וככה? ואני משנה ברורה, אומר ככה, כל דבר, הכל לפי הספר. אדם גדול לא נמדד עם מעשים גדולים, כי מעשים גדולים גם אנשים קטנים יכולים לעשות. אדם גדול נמדד דווקא בדברים הקטנים. ואנחנו נראה, שם אנחנו נופלים. היה לי כוח לזה. אבל אם עכשיו היה איזה מצווה ככה, משהו ככה מרגש גדול, היינו הולכים. אבל דברים קטנים, אין לי כוח. אין לי כוח. פרק ב', פרק א', ראינו את הדברים הגדולים. טוב, בסדר, כבודה במקומה מונח. לא נזלזל ברות, לא נזלזל בשום דבר, חלילה וחס. אבל רות לא תיבחן במעשה הגדול של פרק א'. לראות אישה שקולה, איבדה את בעלה, איבדה את המעמד שלה, איבדה את שני הבנים שלה, את הרכוש שלה, זקנה, לבוא לעזור לה. הלב נקרע.
זה קשה, לא יודע אם אנחנו היינו מסוגלים לעשות את זה כמו רושה, כמו מה שרות עשתה. אבל הלב נקרא. עשתה מה שעשתה. שם לא בודקים אותה. איפה בודקים אותה? בדברים הקטנים. וזה פרק ב', שם בוחנים אותם. אומר המדרש, דוד המלך מסר את הנפש להרוג את גוליאת, כולם פחדו. וגוליאת, איש מלחמה, מכונת מלחמה משוכללת, דוד היה נער. לא, הוא לא מורגל בלחימה. היה מוח אותו כמו שמוח עם ג'וק. דוד הלך במסירות נפש. מסר את הנפש על עם ישראל. באיזה אמונה. אם היו אומרים לי, מי ראוי למלוך על ישראל? אין כמו דוד. הולך בשם השם, אמונה, תאורה. זה דמות של מלך. ככה אם יש לנו אותי, למה דוד? דוד וגוליאת, מה? אחד לאחד. משה רבינו. משה רבינו כתוב שהוא היה בארמון. ויגדל הנער, ויצא לראות באחיו, לראות מה קורה איתם. ואז הוא ראה איש מצרי, מכה איש עברי. עכשיו פה הוא נכנס לקונפליקט. הוא הבן של פרעה, הלא רשמי, המאומץ, אבל הוא נסיך מצרי. פתאום עכשיו יש מצרי, מכה עברי. צד שני, העברי הזה, הוא יהודי והוא יהודי. למי לעזור? אין שאלות. ואיפן כה וחוב היה כאניש, ואיך את המצרי ואת מנהו בחול, הרג את המצרי. הרג אותו, הרג, חבר אותו, שלום. הציל את היהודי. והם אומרים לי, מי ראוי לגאול את ישראל? הייתי אומר, זה. תראה מאיפה הוא בא. שום דבר, מסר את הנפש שלי עם ישראל. זה משה רבינו, זה הגואל. אומרים חזל, לא. לא דוד נבחר בגלל זה, ולא משה נבחר בגלל זה. אומר המדרש, אין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם עד שבודקהו בדבר קטן. ואחר כך מעלהו לגדולה. הבדיקה תמיד בדברים הקטנים. דברים גדולים, לא, לא שמה לא בודקים. הרי לך שני גדולי עולם שבדקן הקדוש ברוך הוא בדבר קטן ונמצאו נאמנים ואלן לגדולה. מי זה? משה ודוד. בדק לדוד בצון. איך דוד התנהג עם הצון ולא נהגם אלא במדבר לרחיקה מן הגזל. דוד המלך היה רואה צון, הצון הולכים, כן, אתה הולך להצדות לאיזה, לא ימלט שאיזה כבש תן ביס לזה עגבניה של איזה שכן. על הדרך, יאללה, נו, בדיל ביעבור. דוד היה רואה במדבר, מדבר, אין שם הרבה מראה. צריך ללכת הרבה ממקום למקום, זו תרחה גדולה, ללך ליד מקום יישוב. לא, להרחיקה מן, היה זהיר בגזל. שם האלוקים בדק אותו. שם, בצון. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נמצא אתה נאמן בצון, בואו ראה צוני שנאמר מאחר עלות הביאו. עלות מאחר הצון, מהצון הוא הביא אותו. וכן במשה הוא אומר, וינג את הצון אחר המדבר. משה רבנו בקטע הזה שהוא היה במדיין אצל יתרו, היה רואה צון. את צון יתרו חותנו. היה רואה צון, גם שם הוא היה רואה במדבר. למה במדבר? להרחיקה מן הגזל. גזל ממי? מהגויים. כן, מהגויים. נזר בגזל. לקחו הקדוש ברוך הוא לראות ישראל שנאמר נחית כצון עמך ביד משה ואהרון, כמו שהוא ראה את הצון. לא בדקו את משה ואת דוד בדברים ההירואיים. מה? דברים גדולים. איך אומרים? הרבה פעמים שומעים, גם במלחמות וגם בזה, יש כל מיני, לפעמים חיילים עושים מעשים של מסירות נפש, ממש, הם מוסרים את הנפש, מתים גם, של החברים שלהם. והרבה פעמים כשמדברים, אז הרבה אנשים אומרים, לא ידענו שהוא כזה אדם גדול, והוא כזה אדם... כי אנחנו תמיד משיכים בצורה אוטומטית מעשה גדול לאדם גדול. מי שמסר את הנפש הוא אדם גדול, אין בזה ספק, כן? לא שאנחנו באים פה להמעיט. אבל זה לא סתירה, לא ראינו שבדברים האחרים, כי לפעמים באמת, איך אומרים, אנשים גדולי עולם באמת לא נבדקים בדברים הגדולים, דווקא בדברים הקטנים. דווקא בדברים הקטנים, לא בדברים הגדולים. וזה הפרק הזה, הפרק הזה בעצם זה מה שהוא עוסק. כן? אומר המדרש, מפני מה כתב דוחקן של צדיקים הראשונים? הפרק יספר עכשיו על קשיי העוני שהיה לרות ונעמי, על החיים הקשים בארץ ישראל. להודיע לאחרונים, שזה אנחנו, שאף על פי שהיו עניים, היו בוטחים בבורם, לפיכך קנו חיי העולם הזה וחיי העולם הבא. שאדם לא משנה, גליך, משבריך, עליי עבר, הוא לא משנה כמה צרות יש לאדם, כאלה קשיים. דע לך, תלמד מהסבות והסבתות שלנו. זה לא משנה מה היה להם, אמונה תמיד הייתה להם חזקה. הם זכו, קנו חיי העולם הזה וחיי העולם הבא. ושבחה נאה לי בכל דור ודור. משה היה רואה, יעקב היה רואה, דוד היה רואה. תלמד מהאבות הקדושים שלנו.
לא הלכו בגדולות, לא היו מנכלים. היום רוצים כל אחד שהבן שלה היה מנכל. לא, רואה צון. רואה צון. התחילו מלמטה, מלמטה, מלמטה. משה, דוד, יעקב. דוחקן של צדיקים הראשונים. ככה גדלים. ככה גדלים. ומי שעומד בניסיון הזה, הוא האדם הגדול. נתחיל את פרק א' טיפה ונעצור. ולנעמי מודה לאישה איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. איש גיבור חיל. מה זה גיבור חיל? גיבור חיל? לא. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. במגילה, בועז נקרא גיבור חיל. אנחנו בשלמה המלך כותב על אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפניני מכרע. יש לנו גיבור חיל ואשת חיל. משה רבינו, הוא אומר, יתרו אומר למשה רבינו, מתי תחזה מכל העם? אנשי חיל. כן? כשהוא מדבר איתם על... לבוא למצוא שופטים, להעמיד שופטים שיעזרו לו. ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, יראה אלוקים, אנשי אמת, צונה בצע. מה זה אנשי חיל? למה שופט צריך להיות גיבור, תשתן מכות לנידונים? לא, גיבור חיל הכוונה היא איש שעובד על המידות שלו. אדם חזק, רוחנית, איזה גיבור הכובש תצרו. וגם לרות, רות בועז בהמשך אומר לה, כי, ואומר, ברוכה את להשם, כי יודע כל שער עמי, כי אשת חיל את. הוא גיבור חיל, והיא אשת חיל. כי החיים שלנו זה מלחמה. החיים זה לפתח, אתה תרובץ, ככה אמר הקדוש ברוך הוא לקין. לפתח, כן, בבעיה הראשונה שהתגלעה בבריאה. קין. אומר לו בעולם, לפתח אתה תרובץ. למה ראות פניך? הקדוש ברוך הוא לא קיבל את קורבנו, היה עצבני. לא, למה, למה? לא, דע לך, לפתח אתה תרובץ. מה זה לפתח? חז"ל אומרים, לפתח הרחם. זאת אומרת, תינוק, מרגע שהוא נולד, יש לו כבר יצר הרע. ילד קטן כבר מההתחלה לא מתנהג יפה. לא נראה, קלקלו אותו. לא קלקלו, הוא נולד בעייתי, עייר פרא אדם יוולד. לפתח אתה תרובץ. אנחנו... ואליך תשוקתו. היצר הזה כל הזמן, אתה הפרויקט שלו. כל הזמן עסוק בך. אבל, ואתה תמשול בו. אתה יכול להילחם איתו, אבל זה מלחמה. ומי שמצליח לגבור על היצר, איזה הוא גיבור? הכובש תצרו. אתה כובש את היצר? זה בועז, גיבור חיל, רות. אשת חיל, כן, או כמו שבקהלת. עיר קטנה ואנשים במעט. הוא בא אליה מלך גדול וסבב אותה ובנה עליה מצודים גדולים, הוא מדבר על היצר הרע. עיר קטנה, אנשים במעט, אנחנו מרגישים חלשים, היצר סוגר עלינו, חונק. ניסיונות, ניסיונות, עד שאתה מתגבר על משהו, בום, מגיע הפיצוץ הבא. קצת רווח, קצת לנשום. אנחנו נכשלים פה, נכשלים שם, גם מצליחים. אנחנו במלחמה. אדם מרגיש, הוא חי במלחמה כל הזמן. אפילו אנחנו מרגישים שמי שאנחנו מרגישים, די, לנוח, קצת לנוח, אני כבר, אין לי כוח, אין לי כוח. זה החיים, החיים זה מלחמת היצר כל הזמן, מלחמת היצר וחילותיו. עיר קטנה, אנשים במעט, הוא בא אליה מלך גדול וסבב עליה, עשה מצור, בנה עליה מצודים גדולים, הכל עלינו, אנחנו מרגישים את זה. נמצאים בתוך הבית מדרש והכל סוגר עלינו. אבל מי שמנצח, זה או איש או אשת חיל. אז זה יהיה בועז, גיבור חיל, זה יהיה רות, אשת חיל מי ימצא. אומר המדרש, אמר רבי אבאו, נפיל נסיב לנפילה, כן? הנפילים, נפילים זה גיבורים. גיבור נושא גיבורה, ענק נושא ענקית. מה הם מעמידים? מה הם מולידים? גיבורי חיל, גיבור נושא גיבורה, מולידים גיבורי חיל. בועז נסע לרות, מה הם מעמידים? דוד. מה זה דוד? יודע נגן וגיבור חיל ואיש מלחמה ונבון דבר, ואיש תואר והשם עמו. דוד המלך הוא גיבור חיל. אז מה אתם אומרים? טוב, הוא היה גיבור כי הוא היה מלחמות. דוד המלך. אומר המדרש, יודע נגן במקרא. במקרא זה כמו יודע נגן, שתי עמים. גיבור חיל במשנה. תורה שבעל פה. ואיש מלחמה שיודע לישא וליתן מלחמתה של תורה, הוא נבון דבר במעשה טוב, ואיש תואר בתלמוד. והשם עמו, הלכה כדבריו. דוד המלך, הלכה כדבריו. זה יש סוגיות. מחלוקת, הלכה כדוד המלך. לוקחים את דוד המלך, את הגיבור, לאיפה? לתורה. ואיזה חלק בתורה זה הגבורה? לא התורה שבכתב, התורה שבעל פה. כי התורה שבכתב, כולנו יודעים, זה קל לקרוא. אתה קורא, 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 זה נעים. אם תשים סלסולים בכלל, מקמים, איזה כיף, יאללה. למה לא? זה קל, זה נעים. תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, זה המדרש תנחומה אומר. פרשה הראשונה שבקריאת שמע, אין בה פירוש מתן שכרה בעולם הזה.
כמו שכתוב בפרשה השנייה. פרשה השנייה כתוב, והם שמעתי שמו אל מצוותיי, ונתתים את ארציכם. בפרשה הראשונה של ואהבת כתוב, בכל לבבכם, בכל לבבך, בכל לבבך, בכל לבשך, בכל מעודיך, ולא כתוב, ונתתים את ארציכם. לא כתוב. אין שכר בעולם הזה. פרשה ראשונה, אין. פרשה שנייה, כתוב שכר בעולם הזה. אומר המדרש, זה מתן שכר עוסקי מצוות ותורה שבכתב. פרשה שנייה, והיה עם שמוע, תשמעו כל מצוותיי. המצוות, מי שמקיים מצוות ולומד תורה שבכתב, שזה קל. זה קל. זה, ונתתים את ארציכם בעיתו יהוא מלכוש. לכן גם פרשה שנייה, אומר המדרש, כתוב בכל לבבכם, ובכל נפשכם, ולא כתוב בכל מאודכם. בפרשה הזאת, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. פרשה השנייה כתוב בכל לבבכם, ובכל נפשכם, לא כתוב בכל מאודכם. מכיוון שתורה שבכתב, וזה מה שאומר כאן, ללמדך שכל מי שאוהב עושר ותענוג, אינו יכול ללמוד תורה שבעל פה. מי שאוהב תענוגו, תורה שבעל פה קשה. למה? לפי שיש בה צער גדול ונידוד שינה, ויש מבלה ומנבל עצמו עליה, הוא לא מבין, והוא לא מבין, והוא עוד הפעם, ועוד הפעם, משתגע כבר. לפיכך מתן שכרה לעולם הבא, אין מספיק עולם הזה בשביל לשלם על מצווה של תלמוד תורה שבעל פה. תורה שבכתב, ושאר מצוות אפשר בעולם הזה גם לקבל שכר. לכן פרשה ראשונה שזה ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, זה הגיבורי חיל. גיבור חיל זה במשנה, אומרת הגמרא. תורה שבעל פה, איש מלחמה, יודע לישא וליתן מלחמתה של תורה. תורה שבכתב, זה יודע נגן. זה בנעימות. אבל הגיבורי, כי גיבור חיל ביהדות תמיד זה כבישת היצר. ואין כמו כבישת היצר בעמל התורה. ממשפחת אלימלך, איש גיבור חיל, ממשפחת אלימלך, מה זה משפחת אלימלך? מהמשפחה שקשורה לעניין המלוכה. ניצוץ מלכי בית דוד נמצאת אצל משפחת אלימלך. ושמו בועז. וזה הזכרנו בשיעור הראשון, אם אתם זוכרים, שבועז הוא היה בן של סלמון. סלמון זה אח של אלימלך. הוא היה אחיין של אלימלך. היה עוד אח אחד, אנחנו לא יודעים מה שמו, זה היה אבא של נעמי. נעמי גם הייתה אחיינית של אלימלך. אלימלך נשא את אחייניתו. נעמי ובועז הם בני דודים מדרגה ראשונה. והיה עוד אח אחד שהוא מוזכר בסוף המגילה בשם פלוני אלמוני, ככה הוא נקרא בסוף המגילה. עוד אח אחד. אז הוא ממשפחת אלימלך, שייך לעניין המלוכה. ושמו בועז. ושמו בועז. אומר המדרש, הרשעים הן קודמים לשמם. גוליית שמו. נבל שמו. שבע בן בכרי שמו. לא אומרים שמו שבע בן בכרי, אלא שבע בן בכרי שמו. לא אומרים ושמו גוליית, אלא גוליית שמו. נבל שמו, לא שמו נבל. אצל צדיקים כתוב את השם לפני, את השמו לפני השם עצמו. אבל הצדיקין שמן קודמין. ושמו קיש, ושמו שאול, ושמו ישי, ושמו מרדכי, בן שימי, בן עיר, בן שימי, ושמו אלקנה. ודומים לבורם שנאמר, ושמי השם לא נודעתי להם. מה זאת אומרת? שם של בן אדם זה מה שנקרא יצא שמו לפניו. שמו הולך לפניו, מה זה שמו? המעשים שלו. נכון? שמורים, שמו יצא לו. הולך לפניו, המעשים שלו. צדיק הוא מבטל את עצמו לשמו, זאת אומרת למעשים. יש איך להתנהג. אז איך להתנהג, השמו הולך לפניו, השמו, המנהגים שלו, ההנהגות שלו בעולם, מה שיוצא החוצה, מה שנראה, זה קודם לעני שלו. ושמו מרדכי, ושמו הכל לפני. גוליית שמו זה אומר, קודם כל גוליית, קודם כל אני, אחרי זה מה שאני עושה. זה אידך זיל גמור. אבל העני במרכז, זה ההבדל, כמו ושמי השם, הקשור עומד, קודם כל ההנהגה. אז אם כן, הפרק מתחיל בהיכרות שלנו עם הגיבור הבא. מי זה? בועז. ולנעמי מודה לאישה, איש גיבור חיל, בן משפחה אמרנו, בן דוד שלה, ממשפחת אלימלך, ושמו בועז. ואנחנו בעזרת השם, בשבוע הבא נמשיך את הסיפור על רות.